בשיעור הקודם למדנו כיצד להגן על הקבצים שלנו, איך למנוע פתיחת קובץ ואיך למנוע שינויים. בשיעור הזה נלמד כיצד להגן על גיליונות חוברת העבודה. אז בואו נראה איך עושים את זה. הגנת הגיליון נמצאת תחת כרטיסיית סקירה, כאן. הגנת גיליון. בואו נלחץ על הלחצן, נפתח חלון שבו אנחנו יכולים להזין סיסמה לפתיחת ההגנה, או פשוט לאשר. כרגע אני מאשרת את ההגנה. אני לוחצת כאן על אישור. כאשר אנסה עכשיו לשנות נתונים, אקבל הודעה שהגיליון מוגן ומיועד לקריאה בלבד. בואו נראה, אני מנסה לשנות כאן את הסכום מ-1,000 ל-500 שקלים, ואני מקבלת הודעה שהתא או התרשים שניסיתי לשנות מוגן ונועד לקריאה בלבד. אז אני לוחצת על אישור. פעמים רבות אנחנו מעוניינים להגן על תאים מסוימים בגיליון, למשל תאים שמכילים נוסחאות, ואילו בתאים אחרים כן לאפשר עריכה. לצורך כך עלינו לבצע שלב מקדים להגנה. אז בואו ראשית נסיר את ההגנה, אני לוחצת כאן על הסרת הגנת גיליון, וכעת נסמן את התאים שאנו מעוניינים לאפשר למשתמש לשנות. במקרה שלנו, אני רוצה לאפשר לו לשנות את התא שמכיל את המע"מ, כאן, ואת המחירים. אז אני מסמנת את שני הטווחים באמצעות המקש קונטרול. סימנתי כבר את F2 שהוא התא שמכיל את המע"מ, אני לוחצת על המקש קונטרול במקלדת, ומסמנת כאן את כל תאי המחירים. אני משחררת את המקש קונטרול. כעת אני לוחצת לחיצה ימנית, ובוחרת כאן בעיצוב תאים בלחיצה שמאלית. אני עוברת ללשונית האחרונה, לשונית הגנה. כעת עליי להסיר את ה-V מנעול. ל v הזה אין שום משמעות עד שאנחנו לא נועלים את הגיליון. ברגע שננעל את הגיליון, תאים שמסומן בהם v ינעלו, ותאים שלא מסומן בהם v לא ינעלו. כברירת מחדל, ה-v מסומן לכל התאים. לכן, נעילה של גיליון נועלת את כל התאים שבו. אנחנו הסרנו כרגע מחלק מהתאים את ה-v, אז בואו נאשר. על התאים המסומנים, f2 והתאים שבעמודה b, N-V. ואילו על שאר התאים, יש. בואו נבדוק. אני עומדת כאן למשל על c2, לוחצת לחיצה ימנית. עיצוב תאים, ורואה שמסומן כאן V על נעול, בואו נלחץ על אישור, ואילו כשאני עומדת כאן בתא כלשהו בעמודה B, לחיצה ימנית, עיצוב תאים, אני רואה שהסימן הוסר, אז בואו גם כאן נלחץ על אישור. על מנת להפעיל את ההגנה, נלחץ שוב על הגנת גיליון, אני יכולה להזין סיסמה או לא, בואו נלחץ על אישור ללא סיסמה. אז בואו ננסה לשנות. אני רוצה לשנות את המע"מ ל-16%, 1.16, ואין שום בעיה. בואו נשנה כאן את הסכום, המקלדת במקום 50 שקלים תעלה 60 שקלים, ואין שום בעיה. אולם מה יקרה אם נרצה לשנות את התא שיש בו חישוב של המע"מ? אני מנסה להזין כאן ערך אחר, ואני מקבלת הודעה שאתה מוגן. אני לוחצת על אישור. אז שוב, באפשרותנו להחליט על אילו תאים בגיליון אנחנו רוצים להגן, ובאילו תאים בגיליון אנחנו מעוניינים לאפשר למשתמש לשנות את הנתונים. בשיעור הבא נלמד כיצד לשלב את אקסל עם פאורפוינט. אז בואו ונמשיך.